אוקיי, ברוכות הבאות לשיעור שלנו. תקשיבו, לצלם וידאו, שיעור שהוא כאילו בווידאו, הוא הרבה יותר מאתגר מאשר להקליט פודקאסט. כי כשאני מקליטה פודקאסט, אז אני יכולה לשבת עם פיג'מה ולהיות זרוקה במיטה, ולא משנה, אתם לא רואים כאילו כלום, אתם לא רואים מה קורה, אתם לא מבינים מה, פחות התארגנות, מחזיקים את הטלפון ביד ככה מדברים, לפעמים משאירה את הטלפון ככה עליי, פותחת ספר ומתחילה לקרוא ולדבר וזה וזה, וזה הרבה יותר פשוט והרבה יותר קליל. לעומת זה שאת באה לעשות וידאו, אז ככה, אז כאילו מתחיל לדאוג שאיך שראו, תראי סביר, אני לא מדברת על יפה, כאילו עדיף להיות יפה, אבל לא תמיד אפשר. אז לפעמים כאילו את אומרת, יאללה, אם עכשיו אני מתעסקת בלהפות את עצמי, אין מצב, אני לא עושה שיעור, כי אז יש לי אימון, אני צריכה לצאת עוד מעט לאימון, ואז אני אומרת לעצמי, זה או שאת עושה, או שאת לא עושה. אז אני אומרת, יאללה, תקריבי את עצמך, שיראו אותך, לא משנה, מה זה משנה, את לא באה למכור את עצמך, את באה לחבר לקדוש ברוך הוא, את באה להגדיל אהבה, את באה לנסות לעשות איזושהי שליחות שתדליק הרבה אור בעולם, כל אחד מאיתנו דרך אגב, על זה אני הולכת לדבר איתכם בדיוק היום, על עוד משהו חדש שגיליתי, משהו מדהים מדהים מדהים, ואולי נעשה את פינת הזוגיות ככה, איזה דברים ככה על זוגיות, למרות שלא הכנתי אותה מראש, אבל אני אנסה לשזור את זה, נראה בהתאם להספק שלנו. אז דרך אגב, על הסרטון האחרון לא קיבלתי מספיק תגובות, למרות שלדעתי הוא היה לא רע בכלל, אבל כאילו איזה לא רע, אני אישית אהבתי אותו מאוד בתוכן שלו, אבל זה כאילו הקדוש ברוך הוא, שתבינו, למה אני אומרת לכם, אני יכולה להגיד על השיעור שלי, אהבתי, לא אהבתי, למה? כי הסיבה אחת פשוטה, שכשאני מוסרת איזשהו שיעור, אני הופכת באותו רגע צינור, אני ביטול, אני לא הכנתי שיעור, אני לא כתבתי לי את התוכן, אני לא באתי יותר מדי מוכנה על מה אני הולכת לדבר, אלא יש איזו נקודה אחת, ככה איזה רעיון מקסים כזה אחד, שלמדתי ויצא לי לקרוא אותו השבוע ונפעמתי ממנו, ואני אמרתי כמובן את מה שאני למדתי ונפעמתי, אני מעבירה הלאה, כי זה המינימום שאני יכולה לעשות, באמת שזה המינימום שאני יכולה לעשות. במיוחד שאני כל הזמן מנסה כאילו להבין מה הייעוד שלי ומה השליחות שלי ומה איך לדייק את השליחות שלי, ואז קראתי בספר של הרב מניס פרידמן, שלא ביקשתי לבוא לעולם, יש לו גם ככה את השיעורים המתוקים שלו, שהוא אומר, תסתכל מי הכי צריך אותך, איפה אתה יכול לעזור כאן ועכשיו, אל תחפש רחוק מדי, אל תחפש כל מיני דברים שמבלבלים אותך, כאילו תסיר את הרעשי רקע, אני עם קשב וריכוז, תדעו לכם, ואדם שיש לו קשב וריכוז, הוא מרגיש, מצד אחד הוא סוג של מולטיטאסקינג, יש לו הרבה יכולות, כי הכל מעניין אותו והכל מושך אותו והכל מרתק אותו, מצד שני, אותו דבר הוא גם המכשול שלו, כאילו זה הופך להיות המטרד, כי קשה לו להתמקד בדבר אחד, כי הכל מעניין, גם זה מעניין וגם זה מעניין וגם זה מעניין, ותפסת מרובה לא תפסת, לצערי, כאילו, אני אומרת את זה על עצמי, אני לא אומרת את זה על אחרים, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, יאללה, תסלקי, בדיוק שמעתי גם על זה שמעתי פודקאסט, שגם כן דוקטור אלעד בן אלול, עם איזה מישהי נחמדה, שהיא ערכה אותו דווקא, והיא דיברה איתו על הפרעות קשב וריכוז, ואמרתי, הפרעות קשב וריכוז, אני צריכה לשמוע את זה, כאילו על איך לדייק את הייעוד שלך עם הפרעות קשב וריכוז, ואני חושבת שאני מקרה קלאסי לדבר כזה, ואחד הדברים שהם כאילו הרעיון המרכזי שם היה, זה שלמעשה הייעוד שלך והשליחות שלך נמצאת בתוכך, ופשוט התפקיד כאילו, אם הבנתי את זה נכון, אם הצלחתי להקשיב עד הסוף, כי חלק מההרצאה גם נרדמתי, מה אני אעשה? לא מתכוונת, אבל לפעמים אני שומעת כזה, לפעמים אני אומרת, בוא נתחיל את הבוקר עם שיעור. ואז אני שמה לי איזה שיעור כזה, ואני מתחילה לחשוב על השיעור, ואיכשהו אני מתעדה לעולמות עליונים, ככה מתפוגגת לי, נרדמת, כמו שאומרים, ובאיזשהו שלב אני גם נוחתת בחזרה, מתעוררת, ואני ממשיכה לשמוע את השיעור, זאת אומרת שיכול להיות שפספסתי משהו באמצע, כי אין לי מושג כמה זמן ישנתי, לכמה זמן נרדמתי, ובאיזשהו מתי התעוררתי כאילו, אבל אז אני ממשיכה לשמוע כאילו אותו דבר, ולוקחת מזה דברים.
אז אחד הדברים שהם אמרו שם, שמי שיש לו קשב וריכוז, אז כדי כאילו למצוא את הייעוד שלו ולדייק אותו, הוא צריך לסלק דברים שעומדים לו בדרך. כל מיני, בגלל שיש לו התעניינות יתר, אני אתן לכם דוגמה. אני ישר כאילו זה לקח אותי לנושא של קבוצות וואטסאפ. שכאילו כל פעם מצרפים אותנו לקבוצות, וגם לא רק שמצרפים, לפעמים מציעים לך להצטרף לקבוצה. כמעט כל קבוצה אני אמרת לעצמי, יו, זה טוב, כאילו, יו, זה מעניין, וזה כאילו, אולי אני אצטרך, אולי יהיה לי מה לתרום, אולי יהיה לי מה זה, ואיכשהו אני מוצאת את עצמי מצטרפת לקבוצה ולעוד קבוצה ולעוד קבוצה, שבפועל החיים שלי מתנהלים באינטנסיבי, 10 קבוצות, 20 קבוצות, אבל אם תבדקו אצלי בטלפון, אולי תגלו, לא יודעת כמה, 50 קבוצות, 60 קבוצות, 100 קבוצות, לא יודעת. ומה זה עושה? עוד יותר היסח הדעת. כאילו, ברגע שיש לי אובר קבוצות, שאני לא באמת משתמשת איתם ביום יום, והם לא השוטף, אז אולי יותר נכון, זה כאילו כן לצאת מקבוצות, בלי להרגיש שאולי לא נעים או לא, זה כן להרשות לעצמך, את לא חייבת לדעת הכל, את לא חייבת להיות מחוברת לכל בו זמנית, יש דברים שלא צריך, לא צריך, הם לא רלוונטיים לך, הם סתם כאילו, הם עכשיו ההפרעה שלך, הם המטרד. אז באמת, אני אומרת, וואלה, אני צריכה לעשות לעצמי משימה, של כאילו נניח אפילו נגיד 1 לחודש, לשבת, להסיר את עצמי מאיזה 3 קבוצות, שאני באמת רואה שאני לא משתמשת בהן, אז זה יכול להיות רעיון נחמד. טוב, עכשיו, הרעיון הזה שקראתי אותו השבוע, זה גם בספר של התניא, זה בהמשך לרעיון הקודם שדיברנו, אבל רגע לפני שאני מתחילה, כי באמת לא הכנתי, אני רק מנסה לשחזר את מה שקראתי, אז, וכמובן אין לי כלום משלי, אין לי כלום, צינור ריק חלול גדול, טריפולטאי. אז בתור צינור חלול גדול טריפולטאי, לא, אני באה ריקה ואני אומרת לקדוש ברוך הוא, השם שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך, בעזרת השם שאני אזכה להיות שליחה טובה, שלא תצא תקלה תחת ידי, אלא שבעזרת השם תעזור לי להביא תועלת איפה שצריך ולמי שצריך. והרבה פעמים שבאים כאילו להקליט שיעור, אני מרגישה שכאילו, בואו ניקח אתכם צעד אחורה. יצא לי להעביר המון הרבה הפרשות חלה, הרבה הפרשות חלה. ולפעמים הייתי באה כאילו עם משהו מוכן, והייתי אומרת אני הולכת להגיד ככה ולדבר על ככה, והייתי עושה לי רשימה בדיוק על מה אני הולכת לדבר, ובפועל שהייתי מגיעה להפרשת חלה, פתאום היו יוצאים לי תכנים, לא קשור למה שתכננתי ותכננתי והכל, והרגשתי כאילו את הקדוש ברוך הוא מתווה לי, והוא מדבר כאילו, הוא אומר את הדברים, לא ממני. ומה היה מדהים? שנניח בסוף הערב, ואתה ניגשת אליי מישהי, ואתה אומרת לי, יו, תקשיבי, את דיברת אליי בדיוק, את ככה, ואת זה, תקשיבו, כאילו, ואז אני הבנתי דבר אחד, שאני בסך הכל כלי של הקדוש ברוך הוא, וגם עכשיו, בשיעור הזה, מה שאני אגיד, אין לי מושג אם הקדוש ברוך הוא מסדר לי את זה למישהי ספציפית, למישהו, למה שרואים את זה, והמילים שלי צריכים לגעת בהם, וגם תמיד אני, כאילו, שמי שמכיר אותי יודע, אז הדיבור שלי תמיד הוא, שכל הלימוד שאני מדברת, אני תמיד קוראת לזה חברותה. אני לא רבנית ואני לא באה מלמעלה, ואני באמת, אני תלמידה של החיים, אוהבת ללמוד. כשאני מתפעלת ממשהו וזה מרשים אותי, אז אני מרגישה שאני חייבת שכולם ידעו את זה, כי זה הרגיש לי כאילו שאותו כלי עזר לי, אז אם יש לו יכולת לעזור גם לאחרים, אז אדרבה ואדרבה. בסופו של דבר, מה שאני יכולה לתת, זה באמת אני הבנתי שזה הכלי הזה של הידע של הסקרנות שעבור דרכי, בעזרת השם אני מאחלת להיות שליחה טובה, אמן באמת. ואת השיעור הזה ככה אנחנו תחילת שנה, אנחנו בדיוק עברנו את יום כיפור, ואנחנו לפני סוכות, מחר זה בעזרת השם ערב סוכות, הבא עלינו לטובה, שנת התשפ"ו, אני קוראת לזה שנת שתפו את כל החברים שלכם בסרטון שאתם רואים, כן, שנה של שיתופי פעולה, של שיתופים, לשתף זה טוב, כאילו לשתף בדברים טובים, אבל גם אם קשה למישהו, גם אם למישהו כבד או זה,
גם לשתף. דאגה בלב איש ישיחנה, באמת, ולהתייעץ, אפשר להתייעץ בדברים, תקשיבו. בדיוק השבוע, הזכרתי את זה, לא יודעת למי, אבל הקדוש ברוך הוא, כתוב שלפני שהוא ברא את העולם, הוא כתב את התורה. וכתוב ש2000 שנה הוא היה משתעשע באותיותיה. אז אני אומרת לעצמי, אחד, לא פלא שכל התורה שלנו מלאה צפונות, הרי התורה שלנו היא פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. פשט זה הפירושים הפשוטים, רש"י וכל זה. רמז זה כל הרמיזות שנמצאים בתורה, זה הצפונים, זה הצופן התנ"כי, שזה נרמז שם בפסוק, שיש רמיזות, ואם עושים את זה כמו תפזורת, אז מגלים כל מיני דברים, דיברנו על זה. דרש, זה הכל סיפורי האגדה שבתורה, שאם אתם זוכרים, כמו נגיד ריב הערים, עלי תינתן התורה, והר סיני, שהקדוש ברוך הוא בחר בו דווקא כי הוא הנמיך את עצמו, כי הוא אפילו לא הציע את עצמו, כי הוא אמר מה הסיכוי שעלי תינתן התורה, אני כזה קטן וזה, תראה את הר תבור איזה יפה הוא, תראה את ההר הזה, זה הר החרמון, איזה גבוה הוא, לבן יפה צחור, אני הר סיני קטן, חוער, זה מסתכל עליי, מי ראה אותי מסנטימטר. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, סיני איפה אתה? למה לא באת? אז הוא אומר לו, השם, תקשיב, מה אני, כאילו, מה אני, מי אני, כאילו, איפה אני? תראה אותם, איזה יפים, עליהם ראו שתינתן תורה. אמר לו, מכיוון שאתה הקטנת את עצמך, אני ארים אותך. איך אומרים, הקדוש ברוך הוא משפיל גאים ומגביה שפלים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב גאווה. אני יודעת, תקשיבו, אני עובדת על זה, אני מאוד עובדת על זה, באמת, אני יודעת שזה חלק ממשהו מהתיקון, אני לא חס ושלום, אני לא מתגאה, אתם לא תראו אותי מתגאה, אתם לא תפגשו אותי מתגאה, אבל אני יכולה להגיד שבעבר שלי, היו לי רגעים של גבות לב, כאילו יכול להיות שהיו לי רגעים שהרגשתי בפנים בתוכי, לא הוצאתי את זה אף פעם על האנשים, לא הוצאתי את זה, אבל הקדוש ברוך הוא בוחן כלאות ולב, הוא יודע מה יש בלב של הבן אדם, והוא יכול להרגיש שברגע מסוים יכול להיות שהרגשתי שאני מתנסה או משהו כזה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לי, חכי, את מתנסה? מה יש לך להתנסות? מה ההבדל בינך לבינה? אתם כולכם נשמה, אתם כולכם חלק אלוקא ממעל ממש, אתם כולכם אותה נשמה אחת ויחידה. אני בראתי נשמה אחת, ואת אותה נשמה אלוקית שמתי בכולכם. זאת אומרת, שאם את תסתכלי על החברה שלך טוב, את תגלי את האלוקות שבה, ואת תראי שהאלוקות שבה והאלוקות שלך היא אחד. ושאר הדברים זה נפש בהמית. עכשיו, נפש בהמית, מה יש לנו להתגאות בנפש בהמית? אין לנו מה להתגאות בנפש בהמית. נפש בהמית זה כאילו הגוף, כל הנתונים החיצוניים, כל הנושא של גשמיות, כל הנושא של הרצונות ותאוות שקשורים לגוף. אבל הנפש האלוקית זה הנפש שמושכת אותנו כלפי מעלה, שהיא מחברת אותנו, היא מרוממת אותנו, היא נותנת לנו להבין שאנחנו, יש לנו יכולות להזיז ולשנות עולמות. באמת, כל אדם יש לו יכולת להשפיע בעולמות עליונים ברמה הכי גבוהה. הוא אומר אדם צריך להרגיש כאילו בשבילי נברא העולם. עכשיו, מה זה למה בשבילי? כי אם אני יחשוב שאני כלום, ואני כאילו בורק קטן במערכת, ולמעשה שלי אין שום השפעה, אז מה יעשה לי? זה ינטרל אותי, זה יגיד לי, מה אני שווה, מה אני כלום, מה אני כבר יכול לעשות עם החיים שלי, מה אני יכול להפיק מהחיים שלי, כלום ושום דבר. לא, המעמד שלי לא שווה. אבל אם אדם יודע שהוא צריך להסתכל על העולם, תמיד, כאילו העולם נמצא במאזניים, חציו חייב, חציו זכאי. זאת אומרת שהעולם תמיד נמצא כאילו במסלול שהמאזניים שוות. עכשיו הוא אומר, מעשה אחד, פה אמרנו זה הזכאי, מעשה אחד טוב שלנו, אתה יכול להטות את כף המאזניים לזכות לכל עם ישראל. מעשה אחד של בן אדם אחד, של יהודי אחד, יכול להטות את כל המאזניים לזכות. ולכן יהודי אחד יכול להציל את כל העולם כולו. ולכן אף פעם לא לזלזל בשום מעשה אחד, אפילו קטן שאנחנו עושים. אבל אני הולכת לגלות לכם סוד עוד יותר מדליק, כאילו, לא יודעת, אותי זה הדליק, אני מקווה שגם אתכם זה הדליק, אבל אחד הדברים שאני למדתי השבוע, וואו, שזה היה בשבילי חידוש מדהים, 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 מדהים. אנחנו הולכים ללמוד קצת מדעי המחשב. מה זה מדעי המחשב? הוא אומר, מישהו שאל את בעל התניא, שאל את האדמו"ר הזקן, הוא אמר לו, תקשיב, אני בן אדם שאכפת לי ואני אוהב,
ואני יודע שיש אלוקים ואני מאמין, אבל אני מאמין בלב. אני בן אדם טוב, אני מאמין בלב. למה אני צריך בכלל לעשות מצוות? מה הקטע של המצוות האלה? אני לא מתחבר למצוות. אני אוהב את המחשבה, את הידיעה שיש אלוקים. אני מתחבר לידיעה שיש בורא לעולם. אבל המצוות לא מדבר. ואז בעל התניא אומר לו, תקשיב, זה מאוד מאוד פשוט. הוא אומר לו, ככה, קודם כל אנחנו צריכים להבין למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ואני לא זוכרת מה אמרתי לכם בשיעור הקודם, אבל אני אקח אתכם טיפ אחורה. אבל למעשה הקדוש ברוך הוא, השאיפה שלו, שתהיה לו דירה בתחתונים, בעולם התחתון הנמוך. גם אם אמרתי את זה, זה משהו שיחזור, הוא יחזור כי זה למעשה המטרה, זה תכלית הבריאה. ולא רק זה שאנחנו גם משהו שמתקרבים לזה, כי הגאולה האמיתית, הגאולה הסופית, זה תכלס, זהו פה, שבאמת אנחנו מצליחים להגשים לקדוש ברוך הוא את השאיפה הזאת ואת החלום הזה, שיהיה לו פה דירה בתחתונים, שהעולם הזה, הנמוך הזה, התחתון ביותר, יהיה קדוש. ואיך אנחנו עושים את זה? ואז הוא שאל את בעל התניא, הוא אמר לו, תגיד, לא מספיק אם אני חושב טוב, המחשבות הטובות שלי, הרי הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, חשבתי טוב, זה מספיק. ואז הוא מסביר לו, שמכיוון שהעולם הזה, אמרנו הקדוש ברוך הוא ברא, כדי לברוא עולם, הוא היה צריך לצמצם את עצמו, כי הקדוש ברוך הוא אור אין סוף, הכל זה הקדוש ברוך הוא. הוא היה צריך לצמצם את עצמו, ואני תמיד נותנת דוגמה כזאת, כמו אישה בהיריון, שיש לה בטן, ובתוך הבטן שלה יש חיים, שהם כאילו נפרדים ממנה, אבל הם אי. זאת אומרת, כאילו מצד אחד יש את העובר, שהוא כאילו אישות עצמאית, יש לו את העיניים שלו, את הלב שלו, את הרגליים שלו, את הזה שלו, מצד שני הוא כול כולו האמא, הוא כול כולו, הוא בתוך הבטן שלה, הוא חי, הוא אוכל דרכה, הוא נושם דרכה, הוא כול כולו, יפגעו בה, הוא נפגע חס ושלום, כל דבר כאילו, זה הכל האמא, אין משהו, זה לא האמא. וככה הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, הוא כאילו צמצם, הוא כאילו יצר חלל, ובעולם הזה כאילו הוא העלים את עצמו, אמרנו, הוא הסתתר וזה התחבא, עולם מלשון נעלם, הוא התחבא, איפה הוא התחבא? בטבע, הטבע בגימטריה זה אלוקים. ובעולם הזה כאילו הוא ברא עולם שהוא הכי נמוך, אבל הוא ברא אבי העולמות, 4 עולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. זאת אומרת, יש השתלשלות. עולם האצילות זה העולם הכי גבוה, והאור האלוקי נמצא שם הכי הרבה. משם זה ירד לעולם הבריאה, שזה עולמות של מלאכים, יצירה, ומתחת עשייה, שזה העולם הכי נמוך, ופה כאילו התפקיד שלנו זה לעשות. עכשיו פה יש לנו את הנפש הבהמית, שדיברנו על זה בפעם הקודמת, שאמרנו שזה המון נפש בהמית, ובתוכה יש ניצוץ אלוקי, שזה חלק אלוקא ממעל ממש, יש אותו לכל יהודי, ואחד הדרכים להגיע ליהודי, ודרך אגב אמרנו לכל אחד יש את החלק הזה, אבל זה חלק מיחידה אחת גדולה שהופכת אותנו לאחד. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מתחברים ליהודי השני, ואנחנו יודעים לראות בו את האלוקות שבו, יצרנו אחדות בין הלבבות. זאת אומרת, החזרנו את הנשמה האלוקית הזאת, את הנפש האלוקית הזאת, אנחנו מחזירים אותה להיות יחידה אחת. בדרך החיבור שלנו, דרך הלראות טוב בכל יהודי, רבי נחמן מברסלב אמר, קרא לזה נקודה טובה, למצוא נקודה טובה. ואז אמרנו שהנפש הבהמית היא זאת שהיא כאילו המנטרלת שלנו, היא המדכאת שלנו, היא מכניסה אותנו לבאסה, היא בחיים לא תיתן לנו להיות מבסוטים ממה שאנחנו עושים, היא כאילו מטשטשת לנו את הראייה, עושה לנו צ'אפלקה, עושה לנו רמר, בינה, מה שאתם רוצים, בכל השפות שתגידו זה נפש בהמית, תמיד היא תיתן לנו לראות כאילו, מה שיש לך לא מספיק טוב, חסר לך, לא, אין לך מספיק, תראי את זה. עכשיו תמיד מה היא מראה לנו, כאילו הדשא שלה שכן ירוק יותר, אז כאילו תראי איך הצליחה, איפה את בגיל שלך, את לא הספקת ככה, תראי כמה את עושה בחודש, אז מה את שווה, את לא עושה מספיק כסף בחודש, לא שווה כלום. הנפש הבהמית נותנת לנו הרגשה כל הזמן של טק, מרסקת, כאילו מנסה לרסק, יש לה מטרה אחת לחסל, אבל אנחנו צריכים להיות חכמים. עכשיו, איך אנחנו ננצח אותה? אני חושבת שזה כאילו באחדות שלנו, באחדות. אני שמתי לב,
כאילו עלה לי גם רעיון לאיזשהו, אני לא יודעת איזה סטארט-אפ או שכבר עשו משהו, שיש משהו דומה, אבל אני חושבת שזה משהו שצריך לחזק אותו. כי אם אתם זוכרים פעם שעברה דיברתי איתכם על הפאזל, שכל אדם הוא כאילו סוג כמו חתיכת פאזל, יש לו בליטה מה לתת, ויש לו חור, מה חסר לו, כאילו ממש כל החלקים של הפאזל זה תמיד כאלה ככה, אחד חסר, אחד מלא, אחד... וצריך לדעת למצוא את החיבורים. ולרוב יהיה לי מה לתת לאחר שחסר לו, ולמישהו אחר יהיה לתת לי משהו שחסר לי. זאת אומרת, אנחנו כדי שנשלים את הכל לפאזל אחד גדול, לא בהכרח זה שאני נתתי לו הוא זה שיחזיר לו, או זו שאני נתתי לה היא תחזיר לי, ולא בהכרח מי שאני קיבלתי אני אחזיר לו. אבל הפאזל ייצור חיבור ברגע שאני אתן את מה שיש לי לתת, ובמקום שאני צריכה לקבל אני גם ידע לקבל, ואני לא יחסום את עצמי מלקבל, כי תמיד התחושה של לקבל היא הרגשה שהיא פחות נעימה, ההרגשה שאנחנו כאילו צריכים, ושאנחנו זקוקים למשהו, זה כאילו מעמיד במצב, לפעמים מביך, לפעמים לא נעים, לפעמים כאילו אתה לא רוצה להיות במקום הזה, אתה לא רוצה, אבל הרבה יותר כיף ויותר נותן חיים זה להיות במקום של הנותן, כי הנתינה באמת נותנת חיים ונותנת שמחה והיא ממלאה והיא לא נותנת לך לחשוב על עצמך בכלל, היא כאילו היא שמה את הקיים שלך בצד והיא מתחילה להכניס בך את החיות שבך והחי שבך ואתה מתעורר לתחייה. וואו, תקשיבו, אני חייבת להגיד לכם, היו לי שיחות השבוע עם חברות ופגישות, ובאמת, כאילו, מי שמדברת, אני רואה שכולם עוברים, באמת, אנחנו מדינה, אנחנו עם עכשיו, שנמצא עכשיו בציר האחרון של הגאולה, אנחנו בתוך הציר לידה הזה, שממנו הולך לצאת כל הטוב, אבל מרגישים את זה בעוצמות, בבתים אני מרגישה את זה, אני מרגישה את זה בשיחות, אני מרגישה שאנשים חווים סוג של התפרקות, סוג של לפעמים ייאוש או אכזבה, אבל אני רוצה להגיד לכם, כל התחושות האלה, ואני אומרת לכם ולי, אני לא אומרת את זה רק לכם, שלא תבינו, אני היום כאילו, היה לי גם הרגשה של פלקה כזאת, באמת, אני כרגע מאותגרת כלכלית, משום מה אני מרגישה שיש לי מין תקיעות, חסימה, מנסה לעשות, עושה, משתדלת ודברים לא כל כך קורים, כמו שאני רוצה, כמו שאני מתכננת, לא קורים. והמחשבה הזאת לפעמים היא מטרידה, היא טורדנית, כי הרבה יותר קל וכיף לעשות כשאתה רגוע, כשזה בסדר, ששילמת את כל מה שצריך, ואתה בשלוות הנפש וזה. אבל מצד שני, זה עולם העשייה, עולם מאתגר, זה לקחת את הנפש הבהמית הזאת שבאה ומורידה ואומרת לך לא ולא, ולדעת איך לא להילחם בה, אלא איך אסטרטגית, בצורת אסטרטגיה חכמה, לרתום אותה לנפש האלוהית. וזה כאילו ממש כל מקרה זה לגופו, ממש כל מקרה לגופו. כאילו, אני לפעמים לא יודעת מה אני יכולה להגיד ומה אני לא יכולה להגיד, כי נתקלתי במקרה של מישהו עם מחשבות אובדניות, השם ישמור, של בן, של חברה שרחוקה יחסית, והתחושה הזאת היא, כאילו הראש שלנו כל הזמן חושב איך אפשר לעזור, איך אפשר לתת למישהו שאני יודעת שהנפש הבהמית עובדת עליו שעות נוספות. עכשיו מה קורה? זה בן אדם שהיה מוצלח, הישגי, הגיע להישגים, הצליח ברמה, בקנה מידה וכל מיני דברים כאלה, ולמעשה עכשיו הקרב האמיתי שלו, האמיתי, כי יש שם, כאילו יש קרבות שבן נגיד נלחם עכשיו בסתם, נגיד סתם נכנס לזירה ויאבקות, ויש לי בן אדם וירי ויש לי כלים וזה, זה הרבה יותר קל להיאבק האבקות מול בן אדם, מאשר להיאבק מול הנפש הבהמית.
לכי תשימי לנפש הבהמית נוקאוט, לכי אותה, תחסלי אותה, זה קשה. והיא זו הרי שמה היא עושה לבן אדם? היא יכולה לקחת את הכי מוצלח ולהתחיל לבוא ולהגיד לו אתה לא מוצלח ואתה לא זה ואתה לא טוב ואתה כל הזמן תנסה להפיל ולהפיל ולהפיל. אבל מה? דרך אגב, אבל זה חשוב לדעת שהנפש הבהמית היא כאילו היא חושך, היא מחשיכה, היא עושה חשוך. והנפש האלוקית היא אור. היא אור, לא סתם אור, היא אור אין סוף. ואם אנחנו מאירים באדם את הנפש האלוהית שבו, זה כמו להדליק גפרור בחושך. עכשיו, כשאנחנו מדליקים נר או גפרור בחושך, העלמנו את החושך, ואנחנו מתחילים לראות שמה שיש הוא מאוד יפה, הוא מאוד טוב. וככל שנדליק יותר אור, פתאום נגלה, וואו, תראו את השמיים, הם גם, הנה עכשיו נגיד סתם, מסתכלת בחוץ, אז עכשיו חשוך בחוץ, אז מה אני רואה? השמיים קיים וזה, לא רואים כלום, לא רואים את היופי של הבריאה. אבל לעומת זה, עוד מעט יבוא הבוקר, יאיר השחר, ובעזרת השם רואים את השמיים היפים, התכלת עם העננים הלבנים, הספוגים האלה, והצמרות של העצים הירוקים, והדשא הצבעוני, ואת המכוניות בכל מיני צבעים נוסעות, וכאילו יש, הבריאה היא יפהפייה, היא יפה, והשמש, איך שהיא מהירה, ואיך שהיא ככה, ועוד מהזריחה שלה, והצבעים, כאילו זה יופי מדהים. אבל מה? בחושך לא רואים כלום. כשחשוך לא רואים כלום. והדרך לראות את כל האופי הזה נמצא פה, זה להדליק אור. זה פשוט להדליק אור, כי איך אומרים? מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. כשאנחנו מדליקים אור, אנחנו מסלקים חושך. ואמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, התחתון, הנמוך, החשוך הזה, שיש בו כאילו מוות, ויש בו זה, ויש בו חולי, ויש בו בקיצור, העולם הזה, אנחנו צריכים להדליק את האור שבו. עכשיו, אני לוקחת אתכם למה שאני גיליתי לאחרונה, את הקוד הבינארי הזה. אז זה מתחיל ככה שפעם, אתם יודעים מה זה קוד בינארי? מי שיודע, מישהו עתיק, והוא מפעם כמוני, שאני עתיקה. אז אני עוד הייתי בתקופה בוא ניקח אתכם את החיים שלי במסלול המחשבים. בסדר? אני אגלה לכם את מסלול המחשבים שלי, אבל אני זוכרת שפעם היו מחשבי ענק, אני זוכרת למדתי בבית ספר יסודי, והיה לנו שיעור מחשבים. עכשיו איך היה נראה המחשב? היה נראה מסך כזה, שמן כזה, היה לו שורה אחת של מקשים, שהיה בו את המספרים 1, 2, 3, 4, 9, 0, היה לו גדול, קטן, שווה, מינוס, משהו כזה, פלוס, זה מה שזה היה לו. זה מה שהיה לו, כאילו, זה מה שהיה במחשב. וזה, לנו היה כאילו המחשבים שלנו, אבל היה חדר ששם ישב המוח הענק המפלצתי, שזה כאילו בגודל של מקרר תעשייתי, 2 מחוברים ביחד, זה היה המחשב, שתבינו, זה היה זה. ואז הוא שואל אותנו תרגילים, היינו צריכים לענות, כמו במחשבון, כאילו אנחנו המחשבון. אז זה היה זה, כמובן הכל השתכלל, ממש עם הזמן השתכלל עוד ועוד ועוד ועוד, ואני זוכרת שפעם היו כאילו, אתם זוכרים היו את המדפסות האלה, כאילו עם הטק טק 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 כמו מכונת כתיבה, והיו כאלה מדפסות דיו עם הנייר, עם העיגולים האלה בצדדים, וזה היה רוצה ככה, והכתב היה כתוב בנקודות, א', A, כזה בנקודות כזה, כן. ואז בתקופה הזאת אני זוכרת שכשהיו מדפיסים היו לפעמים יוצאים, היה יוצא לראות דפים כאלה שכתוב עליהם 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, הכל 0, 1. אני זוכרת שפעם יצא לי לראות מלא כאלה דפים של 0 ו-1. ואף פעם לא הבנתי מה זה 0 ו-1, אז זה כאילו אז. אני לא אשכח, יום אחד ישבתי בתור, אפרופו תור, אני אקח אתכם לעוד נקודה, ואז אנחנו נחזור ל-0 ו-1 הזה, אבל כשישבתי בתור בבית חולים, ולא זוכרת, אני זוכרת שזה היה באיזה בית חולים, לא זוכרת למה זה היה, אולי לאיזה מרפאה, לא זוכרת, אני חושבת שזה היה אפילו שהייתי אולי חיילת, משהו כזה. אולי אחר כך, לא זוכרת, באמת שאני לא זוכרת את הסיטואציה, אני רק זוכרת שהיה שם מישהו, חייל שלמד למבחן במדעי המחשב, וראיתי אצלו את כל ה-0-1 הזה וזה, ואז אמרתי לו, תגיד מה זה? בסדר? שאלתי לו, תגיד מה זה הדבר הזה? והוא הסביר לי וזה הקסים אותי. אבל אני אקח אתכם לפני כן לעוד סיפור,
וזה כאילו דווקא בגלל הסיפור הזה ספציפית, עכשיו שאני באה לספר, זה בהקשר של התור שהייתי שם, כשאנחנו נמצאים בתור במקום כלשהו, אז הקדוש ברוך הוא שם אותנו שם, כי לפעמים זה הדרך שלנו להגיע. ואז סופר על אחד שהוא לא הרגיש טוב, היה חולה, ואז זה סיפור של הרבי מלובביץ'. הרבי ניסורימן סיפר את זה, אבל זה על הרבי מלובביץ', הוא התקשר, היה חסיד של הרבי מלובביץ', הוא היה חולה, לא הרגיש טוב, לא יודעת מה, היה בבית חולים, היה מאושפז, ואז הוא התחיל להתקשר לרבי מלובביץ', ואמר לו, תשמע, הרב, לא מרגיש טוב, יש לי ככה וככה, והתחיל להגיד לו על הבדיקות, ועל הפה ועל השם, וזה התחיל לספר לו את כל הזה, כאילו להגיד לו, אז הוא אומר לו, והוא בבית חולים ומאושפז, הרב, תברך אותי שאני ארגיש טוב ושאני אצא מבית חולים ושככה וככה. אז הרב אומר לו, הרבי מלובביץ' אמר לו, תקשיב. הוא אומר לו, אתה בבית חולים? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, במקום שאתה תהיה עסוק באיך אתה מרגיש, תשאל את הרופא איך הוא מרגיש. כי אם השם שם אותך שם, הוא שם אותך שם, זה הדרך היחידה שלך להגיע לאנשים שלא היית יכול להגיע אליהם בדרך אחרת. ואם השם שם אותך שם, יש לך שליחות שם, יש לך תפקיד שם. אז כאילו, תפסיק להתעסק בקיים שלך. קח את החיות שלך, תכניס לעצמך חיים ותראה מי צריך אותך שם. כי אם אתה שם, השם שם אותך שם, יש לך שליחות שאתה יכול לבצע אותה, ולא מישהו אחר. אז זה אפרופו שישבתי בתור שם ככה באותו בית חולים, ליד החייל הזה, ובדיוק שראיתי אותו עם הקוד הבינארי הזה, ותראו, אתם יודעים מה? נכון, במקרה הזה ישבתי לידו, והוא אולי לא ידע למה הוא שם, אבל שם השם הפגיש בינינו, כדי שהוא יוכל ללמד אותי מה זה הקוד הבינארי, ואני אוכל ללמד אתכם מה זה הקוד הבינארי הזה. ואז אמרתי לו, תגיד, מה הקטע של הקוד הבינארי הזה? על מה מדובר? אז הוא אומר לי, זה נורא פשוט. הוא אומר לי, 0 זה מחובה, 1 זה דלוק. הוא אומר לי, זה כאילו הכל מתק, שלטר. נכון? איך אנחנו מדליקים אור? למעלה דלוק, למטה מחובה. למעלה זה 1, למטה זה 0. עכשיו את אומרת, אוקיי. אז הוא אומר לי, כל המסך שלנו, הרי הוא מורכב מנורות. גם עכשיו שאתם רואים אותי, אני במסך, זה מלא נוריות קטנות. עכשיו שתבינו, בואו נלמד אתכם קצת תורת הצבעים, דווקא כאומנית אני יכולה להרשות לעצמי ללמד אתכם את זה, אבל זה לא רק תורת הצבעים, כי יש תורת הצבעים, צבעים שמציירים איתם, שיש את צבעי היסוד, שהם, נכון, אדום, צהוב, כחול, יפה, עניתם יפה. אז 3 צבעי היסוד, אדום, צהוב וכחול, זה הצבעים שמהם ניתן להרכיב את כל הצבעים. בתוספת לבן ושחור, כשהלבן נותן לזה את כל הגוונים לכיוון הבהיר, והשחור לוקח את זה לכל הגוונים הקיים, אבל אפשר להגיע למיליוני צבעים, לכל הווריאציות של הצבעים האפשריים כמעט, מלבד מנוצנצים כאלה, לא יודעת. אבל בגדול זה כל מלא צבעים. וכמו כן, גם בעולם הנורות, בעולם המסכים, יש צבעי יסוד. צבעי היסוד של המסכים נקראים בעברית RGB. מה זה RGB? Red, Green, Blue. דרך אגב, האדום צהוב כחול הזה, בעולם הדפוס הזה, זה נקרא CMYK. מה זה CMYK? CM זה תכלת מסוים, M זה מג'נטה, זה ורוד מסוים, אמרנו CMYK, Y זה ילו ו-K זה שחור, והלבן זה הדף עצמו. זאת אומרת, ככל שאני אקח את הצבעים בערבובים שונים, ברמות שונות, הלבן הוא גם יהיה חלק מהתפקיד. כי אפשר לשחק עם הגוונים, עם הרמות של הצבע וכל מיני כאלה. אז יש את ה-CMYK, איתם אפשר לייצר מיליוני צבעים, ממש את כל עולם הדפוס מייצרים מ-CMYK, בדרגות מסוימות, באחוזים מסוימים. ואני חוזרת איתכם למסכים. RGB, אז מה זה RGB? Red, Green, Blue. 3 נורות. יש מנורה שהיא כחול, אדום וירוק. כל 3 נורות כאלה הם כמו מנורה אחת, בסדר? אז 3 נורות, ואני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש דבר כזה שקוראים לו נגיד דימר. פעם היה מנורות שאני זוכרת שלי תמיד, כאילו אני מאוד אהבתי בחדר שינה שלי, שיש מנורת דימר. כי דימר את מסובבת, ואז את יכולה שהאור יהיה חזק, יהיה חלש, ממש זה כאילו המנורה המרכזית בחדר, היא הופכת להיות כמו מנורת לילה,
יכולה להיות עם אור מאוד חזק, אור חלש, אור בינוני, זה הכל ממש משחק של צבעים. כמה שאת סובבת, זה כמו ווליום בזה, שמגבירים את הווליום לאט לאט, אז הווליום עולה ולאט לאט יורד, ככה באור. כאילו לוחצים על המסובבים את הדימר, האור מתחזק, וככל שזה עד הסוף זה האור הכי חזק של המנורה, ושזה עד הסוף סגור זה מחובה, זה האור הכי חלק, אין אור. אז אותו דבר, זה כאילו השלטר, יש שלטר, יש 0 ויש 1, ויש ביניהם כאילו את הדרגות האלה, בין 0 ל-1, כמה אחוזים, מ-0 עד 1, מ-0 עד 1 יש לי 100%, אם אני מדליקה את זה 80%, אז יש לי גוון מומעם יותר, ואם אני מדליקה 20%, אז ממש זה 10%, זה ממש כאילו גוון מאוד בהיר. ותחשבו שה-RGB האלה, כל המסך מורכב מכאלה, RGB, מלא RGB, ובכל פקודה מסוימת נדלקים RGB מסוימים, נחבים RGB מסוימים. עכשיו, כשאנחנו רואים נגיד שחור במסך, זה כאילו RGB, נגיד עכשיו פה, נגיד בכיסוי שלי, אז יש כאלה שזה מנורות קבועות. ואתם רואים כאילו את הלבן, כאילו הלבן, אז יש כאלה מנורות שהם עכשיו דלוקים בפול פאוור, 3 המנורות, RGB דלוקים ב-100%, מביאים לבן. בסדר? זה הרעיון. נגיד ב-Yellow פה, בלהבה, רואים את הצהוב הזה, אז כאילו, אז זה ה-Yellow דלוק עם עוד קצת משהו, כאילו גוונים מסוימים, אין Yellow בעצם, יש אמרנו Green, RGB, יש Red, Green, Blue. אז הגרין זה הצהוב, כאילו דרך אגב, הגרין, הצהוב, הירוק, ואם אני לא טועה האדום ביחד, אם אני לא טועה, אני לא זוכרת את הערבובים שלהם באורות, אבל אם אני לא טועה, הירוק והאדום מביאים את האור הצהוב. אם אני לא טועה, מקווה. תקנו אותי, אם אני טועה חופשי, אין לי בחבר'ה תקנו אותי חופשי, אני באמת, אין לי בעיה, אני אוהבת לדעת אמת. אמת, אין לי בעיה להתבלבל, כאילו אני יכולה להתבלבל, אני בן אדם, אבל אין לי בעיה גם שמתקנים אותי, גם בעברית, הכל טוב. בסוף נהיה יותר טובים. עוד מעט יש לי אימון, אז אני זה. אוקיי, אז אמרנו קוד בינארי, 0-1, 0-1, הכל זה שלטרים. עכשיו, הבחור שאל את האדמו"ר הזקן ואמר לו, לא מספיק שאני אוהב, מכבד, כאילו יודע שיש השם, מתחבר ללימוד של המצווה, לרעיון שלה, אבל לא מקיים, לא בא לי לעשות. זה בסדר? אז הוא אומר, לא. למה? כי אנחנו נמצאים כאילו בעולם הנמוך הזה. עכשיו, העולם הנמוך, התחתון הזה, שאנחנו צריכים להפוך אותו למקדש, זה נקרא עולם העשייה. ולמה זה נקרא עולם העשייה? כי כל מעשה שלנו וכל מצווה, מכיוון שהנפש הבהמית היא פה היותר דומיננטית, הדרך היחידה שלנו להעלים אותה, כי אמרנו היא חושך, הדרך היחידה שלנו להעלים אותה זה להדליק אור. לעשות תיק, ללחוץ על כפתור. עכשיו, איך מדליקים אור? מצוות. השם נתן לנו 613 מצוות, נכון? רמ"ח כנגד רמ"ח איברים ושס"ה גידים. יש לנו מצוות תעשה ומצוות לא תעשה. רמ"ח מצוות, אם לא טועה, זה רמ"ח מצוות תעשה ושס"ה מצוות לא תעשה. גם זה, תקנו אותי חופשי, אני אומרת לכם מה שאני זוכרת, פחות או יותר. אני עם קשב וריכוז, אז מותר לי. בקיצור, יש מצוות תעשה ויש מצוות לא תעשה, רמ"ח ושס"ה. כל מצווה שאנחנו עושים, טק מדליקה אור. יש לנו, כאילו שתבינו, כמעט עם כל דבר אנחנו יכולים לעשות מצווה, לשמוע שיעור תורה, עם העיניים לראות. דרך אגב, שהמצווה של לימוד תורה זה אחת המצוות הכי גדולות, אבל איך מקיימים מצוות לימוד תורה, שזה לא כאילו רק בתיאוריה במחשבה, אומרים את המילים בפה. כשאני אומרת המילים בפה, אז אני מקיימת מצוות עשה ממש, כי הנה אני עושה את זה עם האיברים, לא במחשבה רק, בסדר? כי יש לנו את המוח ויש את הלב, אבל יש את שאר האיברים, כאילו. אז המוח והלב, להרגיש את זה, זה מה שמשדרג את המצווה. אתן לכם עכשיו דוגמה. זה מה שהוא נתן, נגיד בספר. נגיד אדם יושב בליל הסדר עכשיו, והוא אומר, וואו, אני כל כך מחובר לרעיון של ליל הסדר, וואו, אני עכשיו מרגיש שאני במצרים, וואו, הנה הים נקרא, הנה הם עוברים, הנה פרעה וחילו טובים בים, הצילו, נחשון קופץ, נכנס לכל הסרט הזה של יציאת מצרים, ובפועל הוא עכשיו בפסח, ליל הסדר, לא מקיים את המצווה, לא אוכל, לא מברך על מצה, המרור, ואם אתם זוכרים בהגדה כתוב, כל שלא אמר 3 דברים האלה, לא יצא ידי חובה, פסח, מצה ומרור, וחוזרים על זה 3 פעמים, ואחרי זה עושים נטילה, ואוכלים מצה, ואוכלים מרור, עכשיו שתבינו את הרעיון. למעשה כל מצווה כזאת שאנחנו עושים אותה, חוזרת לאותו אחד. הוא התכוון
הוא היה ביציאת מצרים, בפועל הוא לא עשה את המעשה, הוא לא הדליק שלטר. רק לחשוב, בלי לעשות, לא מדליק שלטר. לעומת זה היה בשולחן, ישב בליל הסדר, פחות התחבר לרעיון, פחות התחבר לקונספט, לקח מצה, ברך המוציא מצה, אכל, עשה, הדליק שלטר. עכשיו ככה, באיזה עוצמה הדליק את השלטר, זה נשאלת השאלה. אז הוא אומר ככה, אדם שעושה מצווה, בלי להבין, בלי להתחבר, בלי כלום, הוא מדליק שלטר, אבל זה כמו שאמרנו, האור נדלק, אבל זה יכול להיות אור חלש יחסית. אבל אם הוא רוצה להפיק מהאור שלו את המקסימום עוצמה, להדליק את זה פרוז'קטור, אז הוא מצרף לעשייה מחשבה. הוא לוקח את הכוונה ומכוון, וכאילו נכנס למצב, ואומר כאילו ממש מרגיש שזה לכבוד השם, הנה עכשיו אני בא לעשות מצווה, עכשיו אני בא לקיים מצוות עשה, של לימוד תורה, של ואהבת לרעך כמוך, שלא יודעת מה, ואני מכניסה כוונה לכל מה שאני עושה, טק, המדליקה שלטר. עכשיו, איך אנחנו מביאים את העולם לתיקונו? ככל שנדליק אור, אז מה יהיה? אור השם ישכון בעולם. כאילו אנחנו נראה את השראת השכינה. למעשה בעולמות האצילות והבריאה, שם אור השם נמצא, יש שם אור גדול. אם אתם זוכרים שעם ישראל היו במעמד הר סיני, והשם רק דיבר, השם דיבר שתי דיברות. הראשונות, אנוכי השם ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. ומה קרה לעם ישראל? פרחה נשמתם. הם לא יכלו לשאת את העוצמה הזאת, לא היינו כלי לשאת את האור האלוקי. אחרי מעמד הר סיני, זמן קצר היה חטא העגל. כי היינו במדרגה שעוד לא היינו כלי לשאת את האור הזה. וכל התהליך שעבר, שעם ישראל עבר, גלות, 2000 שנה, זה שהוא התפזר בתוך כל העמים, דרך אגב, זה כל המפעל השלוחים של חב"ד, של הרבי מלובביץ', שזה מפעל ענק, אבל תחשבו שאם אמרנו התפקיד שלנו, של עם ישראל, זה להיות המורים וללמד את העולם, בגדול את 7 מצוות בני נוח, כי 7 מצוות בני נוח זה ממש עושה סדר בעולם ועושה שלום עולמי ויכול להביא לאחדות ולהכל. כי מה יש? מה זה 7 מצוות בני נוח? זה אחד, זה קודם כל להאמין באלוקים, לדעת שיש רק השם אחד, שהוא הבורא. עבודה זרה, כאילו זה עבודה זרה, לדעת שיש, כי אין עבודה זרה, יש רק השם יתברך, גילוי עריות, זה חס וחלילה כל מיני יחסים בתוך משפחה וכאלה, השם ישמור, ושפיכות דמים, לא להרוג, לא לרצוח, אין לנו רשות, אנחנו ברואים, אנחנו לא בוראים, אין לנו שום רשות, לא לשקר ולא לגנוב, כאילו שימו לב, אם אנחנו חיים בחברה של אמת, אז ברוך השם, כאילו, הרבה יותר קל להסתדר, ולא לגנוב, ואז כל אחד, מה ששלך, שלך, מה שלא שלך, לא שלך, זה גם, זה מביא שלום בעולם, זה כאילו, זה מביא את החברה למקום מתוקן, אני זוכרת עוד אחד לעשות בתי משפט, כאילו לעשות שיהיה חוק ויהיה דין וזה וזה, אבל גם החוק צריך להיות הוגן, אמיתי, גם בבתי משפט צריכים להיות ישרים, להיצמד להלכה, להיצמד למי שאמר בעולם, לא להטות, זה איסור, לא להטות את המשפט, זה ממש אסור לפי ההלכה. ועוד מצווה אחת ששכחתי אותה, סליחה, אבל אתם יודעים מה? אם אתם זוכרים אותה, תכתבו לי אותה. אני בשנייה אחת אני אגלה, אבל אין לי זמן. אני צריכה להיכנס לבדוק את זה, אבל שכחתי. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עבר מן החי. עבר מן החי זה כאילו לא לאכול בהמה. זו שאנחנו העם היהודי צריך לקשר, אם אתם זוכרים, גם על זה דיברנו, שעם ישראל הוא משול ללב, והלב לא מקבל כל דבר. וגם כדי לסגל בתוכנו מידות, שהן מידות אנושיות, נעלות, אז האוכל שאנחנו אוכלים הוא יותר קשר, הוא יותר מסונן, הוא יותר, אין בו בעלי חיים שמשחיתים את המידות שלנו. אז עבר מן החי זה כאילו שקודם כל להרוג את הבעל חיים, זה אני מדברת למי שלא יהודי, קודם כל להרוג את הבעל חיים ורק אחר כך לאכול ממנו, גם כן כדי לא להשחית את המידה שלנו, את מי שאנחנו. אוקיי, אז אני חוזרת ככה במעמד הר סיני, אמרנו שכאילו פרחה נשמתם, הם שמעו כאילו את השתי דיברות הראשונות ופרחה נשמתם,
ואז היה חטא העגל, ולא היינו כלי מספיק, והתפזרנו בגלות והתפזרנו בעמים, וכל המטרה הייתה זה באמת להפיץ את 7 מצוות בני נוח בעולם, ובאמת העם היהודי הגיע לכל חור וכל חור אפשרי, ובכל מקום שיהודי הגיע הוא תיקן והעיר. דרך אגב, זה שמעתי באחד השיעורים של סיוון רהב מאיר, המקסימה והמהממת באמת, אז היא אמרה איך הרבי מלובביץ' הקים את המפעל של השליחים שלו בעולם, והיא סיפרה על זה שהיו אחרי השואה, התגלו רשימות של הנאצים, וראו שאיך בכל מקום בעולם הם ידעו כאילו בדיוק מה היהודים, וכמה יהודים יש, ומי היהודים, וזה, וכל מקום ומקום, והייתה איזושהי מדינה אחת, ממש היה רשימה של מדינות, ופה יש כמה אלפים, וכמה זה, וכמה זה, וזה, ובאמת הייתה איזו מדינה אחת שיחסית קטנה, שהיו שם איזה 200 יהודים. ושהרבי מלובביץ', אני לא זוכרת את השם של המדינה, אבל שהרבי מלובביץ' ראה את זה, והוא אמר כאילו, מה 200 יהודים בחור הזה והזה הפריעו להם, כאילו גם עליהם, כאילו מה הם רצו, עד האחרון שבהם. ואז הוא אומר, באותו רגע הוא הבין כמה כל יהודי אור גדול, כמה כל יהודי אחד יכול להאיר את העולם. ומהנקודה הזאת הוא התחיל לשלוח יהודים שעשו שליחות בעולם. ושימו לב היום את מפעל חב"ד העולמי, בכל מקום בעולם שאתם באים, ותראו כמה יהודים באים לכל חור לחגוג את החגים היהודים של עם ישראל שלנו. ולא רק זה, דרך אגב, בית חב"ד הוא לא רק אור ליהודים, הוא אור לגויים גם. כי גם גויים מגיעים אליהם. אם תשמעו סיפורים של שלוחים של חב"ד, אתם תגלו כמה גויים באים ומתחברים ומתפעלים ומתפלאים מהדבר הזה שנקרא העם היהודי. והרבי מלובביץ' הבין שבאמת כל אחד אור גדול. ואנחנו נחזור בדיוק למקום הזה של הקוד הבינארי, שאומר שכל מצווה שלנו, כל מעשה שלנו, הדלקנו שאלתר. ואם אנחנו מדליקים אור, מה אנחנו עושים? מסלקים את החושך. אור דוחה חושך, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. ולכן כל מצווה של יהודי היא עולם ומלואו, יש לה יכולת להשפיע בצורה מדהימה, יש לה יכולת לשנות עולם, ולהביא את העולם הזה לשלמות שלו ולגאולה השלמה. ואני לא סתם מדברת על הדברים האלה, אני אומרת כל המצוקות שאנחנו רואים בכל הבתים, ובאמת אמיתי אני אומרת, לא פגשתי, ואני אומרת לכם, היום בכיתי, ואני חייבת להגיד לכם, שאולי כאילו בכיתי ככה קצת על עצמי, ובכיתי ככה על המקרים האחרים, על כל דבר אחר ואחר, ובאמת כאילו אנחנו בחבלי לידה, בצירי לידה, ואתם יודעים מה שגיליתי עם הקוד הבינארי הזה, שזה פתאום הלהיב אותי לעשות מצוות. כי לפני כן, כאילו, אם התחושה הייתה של לעשות מצווה זה משהו כבד, ואם לא תעשה נו, ואם לא תעשה ככה וככה, פתאום אתה אומר, רגע, מה הקשר עכשיו? עזבו אותי מי לא תעשה, תדליקו אותי איך אני אעשה. וכשאומרים לי שכשאני עושה מצווה, אני מדליקה אור ואור ואור, וואלה, אתם יודעים מה בא לי לעשות? כל היום להדליק אורות, כי צריך להביא את הגאולה. כאן ועכשיו ממש. אמרנו, כשיבוא משיח, ושנזכה לגאולה השלמה, חבר'ה, לכולם יהיה טוב. לא יהיה עצבות בבתים, לא יהיה צער. אנחנו נמצאים בדור האחרון ממש, שכתוב שכל הסימנים שבו זה כאילו חוצפה, עסקה, בת פעימה, קלה בחמותה, בן באביב, מיליון דברים, היוקר יאמיר, תכלה פרוטה מהכיס, בית ועד יהיה לזנות, זה יסרח. בקיצור, מיליון סימנים שכאילו ברוך השם, מרגיש לי שאנחנו לאט ממש מתקרבים ממש ללידה הזאת. זה לידה, לא סתם קוראים לזה חבלי משיח, זה ממש חבלי לידה, ואנחנו ממש בציר האחרון, ואנחנו נתפלל ונבקש, ובשביל כולם, חבר'ה. אני זוכרת שבמלחמה הקמתי את החמ"ל תהילים,
והיו פעמים שאומרים לי, תקשיבי, בוא תגידו את השמות האלה ואת השמות, ואמרתי להם, תקשיבו, האמת, וכל הזמן אמרתי את זה בקבוצה, כל הרעיון זה להתחיל לחשוב שאנחנו אחד, אנחנו יחידה אחת, ואני לא יכולה להגיד שמות, כי אני לא יכולה לברך רק אי אפשר להגיד רק לברך את 10 חיילים האלה, ומה הם כל שאר החיילים? אבל הם גם שלנו, אבל אני גם רוצה שהם יהיו בריאים, אבל אני גם רוצה שזה, לא יכולתי לברך כאילו חטוף אחד, אנחנו רוצים שכולם יחזרו הביתה, שכולם בעזרת השם יהיו בריאים ושלמים והרגישו טוב, שלכולם יהיה טוב, תבינו אנחנו יחידה אחת, וכל הניסיונות לעשות הפרדות וניתוקים, הם ניסיונות רק של הנפש הבהמית, לפצל אותנו, להוריד אותנו, להקטין אותנו, להחשיך אותנו, להנמיך אותנו. אבל אם אנחנו נסתכל על זה שכל אחד יש את האור האלוקי שבו, בכל מעשה טוב שלי יכול לעזור, בכל מקום שאני יכולה לעזור, אני יכולה להדליק עוד אור בעולם ועוד אור, ואיפה שאפשר לעזור, איך אנחנו מדליקים אור? אז חוץ מהמצוות של בן אדם למקום, גם אם אני עוזרת לחברה, גם אם אני מחייכת, גם אם אני מקשיבה לה, צער לה, קשה לה, אני מקשיבה לה, גם אם אני מנסה לחשוב איך לעזור לה, גם אם לא תמיד יש לי את הכלים איך לעזור, אבל עצם זה שאני שם, עצם זה שאני אומרת לה, בואי נלך סיבוב, בואי נשב קצת ביחד, בואי נדבר, בואי נוציא. תקשיבו, זה עולם ומלואו של כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד, זה משהו שהשם נתן לנו. דרך אגב, זה אני לא אשכח גם שאחותי, עוד שהייתי קטנה מאוד. מה זה קטנה? לא יודעת, פחות מתחת לגיל בת מצווה, אמיתי. היינו אני ואחותי בחדר, ככה במיטה מדברות, ואז אני הייתי מאוד מושפעת, אני הקטנה, אני בת זקונים, אני מאוד מושפעת, והיא מאוד דומיננטית וחכמה, אבל היא חכמה. ואז היא אמרה לי, אני לא אשכח, הייתה לנו תקופה שהיינו משקרים, כאילו היינו שקרניות, היינו עושים מזה בדיחה, כאילו, אבל היינו משקרים, ואז אני אומרת לכם, היא הייתה המנהיגה שלי, כאילו, ואז היא אמרה לי, את יודעת, היא אמרה לי, גלי, זה לא טוב לשקר. כי היא אומרת לי, בסוף בן אדם מסתבך משקרים וזה וזה וזה, ואז הוא הולך לאיבוד ולא יודע מה זה וזה, די, מפסיקים לשקר, ומאותו רגע החלטנו לא משקרות יותר, כאילו, היינו משקרות לשם בדיחה, עכשיו היינו משקרות בהמשכים, כי כאילו היינו מוציאות סיפור, וממשיכות את הסיפור הזה בשקרים שלו ובזה שלו, עד שהיא אמרה, זה לא טוב, כאילו, ממש, היינו מדברות קטנות, ואז אמרה לי, זה לא טוב וזה, וגמרנו, מה שהיא אומרת, זה היה כאילו באמת, היה לה כוח השפעה מדהים, שתהיה בריאה שמשמור אותה, וייתן לה בריאות ונחת מכולם וזה, ואז גם, בשלב מאוחר יותר, אמרה לי, תקשיבי, היא אומרת לי, חשבת על זה פעם, שאחד המתנות שאנחנו יכולים לתת לאנשים, זה לפרגן להם, אז אמרתי לה, מה זאת אומרת, מה כאילו, מה, ככה סתם לפרגן לתת לזה, אז היא אומרת לי, לא. צריך למצוא במישהו, תקשיב, אני מדברת איתכם, ילדה בת 12, 11, לא יודעת מה, באמת, אני והיא שנה וחצי בינינו. והיא אומרת לי, למצוא משהו של אמת, ואז להגדיל את האמת הזאת. והיא אומרת לי, תחשבי כמה טוב זה עושה לבן אדם. תחשבי שכשאת נותנת למישהו מחמאה, ואת אומרת לו מילה טובה, כמה חיים את יכולה לתת לו במילה טובה, את יכולה לתת לבן אדם הזה כוחות ועוצמה, ולהבין שהוא שווה. והיא אומרת לי, וזה מילה, זה חינמי, זה בחינם, זה לא עולה כסף. כאילו, יש הרבה מצוות שגם אם נרצה לעשות, אנחנו לא יכולים. נגיד, אני ארצה עכשיו לקנות את האתרוג הכי יקר. אין לי את האפשרות הזאת. האמת, אמיתי, אני אומרת, נכון לכרגע, תביא לי לשלם את החשמל. כאילו, אמיתי, אני רוצה להיעדר, אני רוצה הכל, לא תמיד יש לי יכולת, אבל לעומת זה מילה טובה. מחמאה זה חינם, זה לא עולה כסף. ואני יכולה לתת עם זה בנם כוחות שהוא הופך להיות, כאילו, מקבל עוצמות של חיים וחיות והתלהבות. תחשבו כמה אנחנו יכולים לעשות טוב אחד לשני במילים טובות. ותמיד לזכור דבר אחד, שאין אדם נוגע במוחל לחברו אפילו כמלוא נימה. זאת אומרת שגם אם נתתי למישהו טוב וגם אם נתתי מחמאה, לא החסרתי מעצמי. זה לא לקח ממני, זה לא חשבון על מי שאני והאישיות שלי ולא יודעת מה. זה לא קשור, אין קשר. כל אחד יש לו את מה שהשם נתן לו, לשליחות שלו. ואם אני יכולה לעזור למישהי או למישהו במילה טובה ולהעצים להם את השליחות שלהם פה בעולם ולתת להם הרגשה נפלאה וזה ייתן להם כוח והם יעשו עם זה יותר, הרווחתי עולם מולו במילה שהיא חינמית. כאילו אנחנו יכולים לשבת לדבר שטויות, יכולים חס וחלילה לדבר
סיפורים שהם לא קשורים, ודברים שלא מביאים באמת תועלת, וזה היה ככה, ופה היה ככה, וזה, ובזבז כל כך הרבה אנרגיה של דיבור, לדברים שלא באמת מביאים תועלת. ולעומת זה, אם אני אחשוב איך אני לוקחת את המילים שלי, ואני מנסה לחשוב איך אני מביאה איתם תועלת אמיתית, ואני אחזק את זה ואני אעזה, ואיפה אני יכולה לעזור פה? בכיף, בשמחה. אם יש לי את היכולת, אם יש לי את הראייה לעזור, אם יש לי את הידיעה לעזור, אני אשמח מאוד לעזור, באמת. אז בקיצור, מה שהוא אמר לו, האדמו"ר הזקן, הוא אמר לו שרק לחשוב ולכוון על המצווה, זה לא מספיק כוח, זה לא מדליק אור ממש. אבל לעומת זה כל מצווה שאנחנו בפועל עושים, גם אם לא התכוונו לעשות את המצווה, בכל זאת לחצנו, זה כמו שאני אעבור במדרגות, ובמקרה לא התכוונתי להדליק את האור, אבל טק, נתקעתי בקיר, נדלק לי האור. אתם מכירים את זה? אז נדלק האור, נכון? אבל אם אני אחשוב שאני רוצה להדליק את האור, אבל אני לא אלחץ בפועל על המתג, לא הדלקתי אור. זאת אומרת, אם אני אדליק אור בלי כוונה, הדלקתי אור. אבל אם אני אחשוב עם כוונה עצומה ולא אדליק את האור, לא הדלקתי אור. אז אני מאחלת לכולנו, זה הרצאה שמתאימה גם לחנוכה. עכשיו אנחנו נכנסים לחג סוכות, חג שכול כולו ושמחת בחגיך והיית אך שמח. ובדיוק קראתי על זה, שבדיוק המעבר הזה, כאילו זה גם שוב הרב מניס, דווקא המעבר הזה, מי שעכשיו שהיה לנו את החיבור השמימי ביום כיפור, והיינו ככה דבוקים בקדוש ברוך הוא, והיינו אחד והכל, וכאילו ברגע הזה, עכשיו אנחנו לא באים לעולם הזה, החומרי, אלא אנחנו הולכים לסוכה, שהיא מבנה הרי, שהיא משהו שבא להגיד לנו שהגשמיות זה לא הדבר העיקרי, זה לא הדבר העיקרי, ולא רק זה, ואם יש גשמיות, בוא ניקח ונרומם אותו לרוחניות, בוא ניקח ונעשה איתו מצוות. ודרך אגב, סוכה זה המצווה היחידה שעושים אותה עם כל הגוף, כי כשאדם נמצא בסוכה, יושב בסוכה, גמרנו, מקיים מצווה עם כל רמ"ח איברים ושס"ה גידים. אז בעזרת השם אני מברכת את כולנו, שיהיה לנו חג סוכות שמח, שנזכה לקיים ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, ושנזכה לגאולה השלמה, שנזכה להדליק את כל השלטרים, ושהקדוש ברוך הוא יבוא לשכון פה, ושלום עולמי, אחדות, אחווה, שפע לכולם, ברכה והצלחה, כולם בריאים, אין חטופים, אין שבויים, שלום עולמי, כולם ביחד, לב אחד, אין, כל אחד יודע שיש לו דברים, איך אני שמתי לילדים שלי פה כזה אותיות בבית כזה, be the best version of yourself, תהיה הגרסה הכי טובה של עצמך, אל תבוא, כאילו, אני לא מנסה לתקן, באמת, גם כשאני מדברת את הדברים האלה, אני לא באה לתקן אף אחד, אני באה בגישה שבטוח, כולכם במצב הרבה יותר טוב ממה שאני, הרבה יותר טוב. אני אומרת, אני כאילו, תנסי להיות הגרסה עוד יותר טובה, תנסי ככה, תנסי עוד קצת להעיר, תנסי עוד קצת לך, תנסי לתת עוד כוח לעוד מישהו, עוד זה, בעזרת השם קווה שתמיד נהיה עם אחד, לב אחד, בשמחה גדולה, ונזכה השנה, איזה השנה? עכשיו עוד בסוכות הזה לחגוג בבית המקדש השלישי, שמחה של נצח, שמחה של אחדות ושל אהבה, ושל נתינה ושל ביחד, ויהיה רק טוב לכולם, אמן ואמן. שמחתי להיות איתכם.